מדברים הרבה על מה שהיה לפני שלושה חודשים, למה שקורה עכשיו. חזרתם באמת עם, עם אכזבות מאוד גדולות, גם מהציבור שלכם, אנחנו רואים את זה בסקרים, כמעט מגרדים את אחוז החסימה. יש לך איזה מסקנה, תובנה, איפה האשמה? אולי אתם טעיתם? קודם כל, אני חושב שלהתחיל לתכנן מדיניות לפי סקר שמתפרסם במהלך כהונה של הממשלה הזו, זה לא נכון. סקרים הם, כפי שנהוג לומר, הם טובים בשביל להתבשם בהם, אז זה היה נורא כיף שהחמיאו לנו במהלך הקמפיין, שהיו לנו 15 מנדטים. אבל זה מראה על מגמה, אתם לא 20 מנדטים עכשיו. נכון, אז אני חושב שסקרים הם נועדו באמת לקריאת כיוון, אנחנו ערים לרחשי הציבור, אנחנו חלק מהציבור, אנחנו נמצאים המון המון בשטח, ואני אומר, בכל מקום שאנחנו מגיעים, היה אפשר לראות גם את ההפגנה המאוד גדולה שהייתה פה שבוע שעבר, של מאות אלפים. הציבור הימני באמת יש לו טענות ובצדק כלפינו, כלפי נבחרי הציבור שיושבים כאן בכנסת ולא מממשים את המדיניות שלו בנושא הרפורמה ובתגובות הביטחוניות. הרפורמה זה דבר גדול מדי. מה קורה עם הביטחון פנים? אבל יחד עם זו מגיעה דרישה מאוד ברורה מאותם הבוחרים. חברים, אנחנו סומכים עליכם, תמשיכו בקו שלכם. בבקשה לא להפיל את הממשלה הזו, כי האלטרנטיבה גרועה הרבה יותר.